פרק ט. ויהי ככלות שלמה לבנות את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל חשק שלמה אשר חפץ לעשות. וירא אדוני אל שלמה שנית כאשר נראה אליו בגבעון. ויאמר אדוני אליו, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך אשר התחננת לפני, הקדשתי את הבית הזה אשר בנית לשום שמי שם עד עולם, והיו עיני ולבי שם כל הימים. ואתה אם תלך לפני כאשר הלך דוד אביך בתום לבב וביושר לעשות ככל אשר ציוותיך, חוקי ומשפטי תשמור. והתימותי את כיסא ממלכתך על ישראל לעולם, כאשר דיברתי על דוד אביך לאמור, לא יכרת לך איש מעל כיסא ישראל. אם שוב תשובון אתם ובניכם מאחרי, ולא תשמרו מצוותי חוקותי, אשר נתתי לפניכם, והלכתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, והכרתתי את ישראל מעל פני האדמה, אשר נתתי להם, ואת הבית אשר הקדשתי לשמי, אשלח מעל פניי, והיה ישראל למשל ולשנינה בכל העמים. והבית הזה יהיה עליון, כל עובר עליו יישום ושרק, ואמרו, על מה עשה אדוני ככה לארץ הזאת ולבית הזה? ואמרו, על אשר עזבו את אדוני אלוהיהם, אשר הוציא את אבותם מארץ מצרים, ויחזיקו באלוהים אחרים, וישתחוו להם ויעבדום, על כן הביא אדוני עליהם את כל הרעה הזאת. ויהי מקצה 20 שנה, אשר בנה שלמה את שני הבתים, את בית אדוני ואת בית המלך, חירם מלך צור נישא את שלמה בעצי ארזים ובעצי ורושים ובזהב לכל חפצו. אז ייתן המלך שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל. ויצא חירם מצור לראות את הערים אשר נתן לו שלמה ולא ישרו בעיניו. ויאמר, מה הערים האלה אשר נתת לי אחי? ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה. וישלח חירם למלך 120 כיכר זהב, וזה דבר המס אשר העלה המלך שלמה לבנות את בית אדוני ואת ביתו ואת המילו ואת חומת ירושלים ואת חצור ואת מגידו ואת גזר. פרעו מלך מצרים עלה וילכוד את גזר וישרפה באש, ואת הכנעני היושב בעיר הרג, ויתנה שילוחים לביתו אשת שלמה. ויבן שלמה את גזר ואת בית חורון תחתון, ואת בעלת ואת תדמור במדבר בארץ, ואת כל ערי המסכנות אשר היו לשלמה, ואת ערי הרכב, ואת ערי הפרשים, ואת חשק שלמה אשר חשק לבנות בירושלים ובלבנון ובכל ארץ ממשלתו. כל העם הנותר מן האמורי, החיתי, הפריזי, החיווי והיבוסי, אשר לא מבני ישראל המה. בניהם אשר נותרו אחריהם בארץ, אשר לא יאכלו בני ישראל להחרימם,
ויעלם שלמה למס עובד עד היום הזה. ומבני ישראל לא נתן שלמה עבד, כי הם אנשי המלחמה, ועבדיו ושריו ושלישיו, ושרי רכבו ופרשיו. אלה שרי הניצבים אשר על המלאכה לשלמה, 55 הרודים בעם, העושים במלאכה. אך בת פרעה עלתה מעיר דוד אל ביתה אשר בנה לה, אז בנה את המילו. והעלה שלמה 3 בשנה עולות ושלמים על המזבח אשר בנה לאדוני, והכתר איתו אשר לפני אדוני, ושילם את הבית. ואוני עשה המלך שלמה בעציון גבר אשר את אלות על שפת ים סוף בארץ אדום. וישלח חירם בו אוני את עבדיו, אנשי אוניות יודעי הים עם עבדי שלמה. ויבואו אופירה, ויקחו משם זהב 420 כיכר, ויביאו אל המלך שלמה.